Armenia, 24 באפריל, יום הזיכרון לרצח העם הארמני בטורקיה העות'מאנית בשנת 1915. זה פשע בינלאומי, הפשע הראשון בקנה מידה ענק בהיסטוריה האנושית אשר ביצעו על מנת להשמיד עם שלם. הרצח של 1.5 מיליון ארמנים לפני 100 שנים. החשת השמידה הפיזית של אחד מהעמים העתיקים בעולם, אשר תרם תרומה משמעותית להתפתחות תרבות האנושית, זה בלתי אפשרי. אני זוכר. אני דורש כאדם, אני דורש כבן העם היהודי.